החופש נגמר, כתבה ריקי זקן. מה לא עשיתי? איפה לא הייתי? בחופש הגדול. רוח ים ליטפה צווארי, ספרתי דגים, אספתי צדפים, צעדתי על שובר הגלים. מה לא עשיתי? איפה לא הייתי? בחופש הגדול. ניסיתי כמעט הכל. טיפסתי גבוה על כל מתקן שאפשר. אמרו לי אסור, אמרו לי מותר. חפרתי ובניתי, הייתי מאושר. גל עבר, גל עצר, ונרדמתי מאוחר. כעת החופש